ערב טוב, אחיות ואחים, חברות וחברים, איזה זכות, כל אחד ואחת פה. זה הזמן להנמיך את הגיטרה, וגם את הטלפונים. איזה זכות להיפגש, ממש מתנה גדולה. מה שרציתי לדבר הערב, זה נקודה יקרה. שהיא מאוד, בעיניי מאוד מאוד משמעותית, והיא גם עזרת השם תתחבר לנו גם עם חנוכה, שמתקרב אלינו ממש בצעדי ענק, פלא גדול. שלום עליך אחי. והנקודה היא שלווה מקדמת, כן? בעצם שלווה, יש בזה עניין בשלווה. שלווה זה כוח מאוד מאוד גדול אני יכול למצוא אותו בתוכי, ואני רגיל לפגוש את הסתירה הזאת הפנימית שהשלווה היא לא מקדמת אותי. זאת אומרת, זה קצת דבר שיכול להרגיש כמו סתירה פנימית, כיוון שאני, כשאני מנסה להיות בשלווה, אז בהרבה מהפעמים אני לא מתקדם, וכשאני מתקדם אז הרבה פעמים אני לא בשלווה. זה קורה, הצירופי מקרים המעניינים האלה, שיוצא לי לפגוש את השלווה ככוח שהוא לא מקדם, שהוא לא מקדם אותי, ואת ההתקדמות ככוח שהוא לא נותן לי מנוח, מטריד אותי. וזה בעצם הנקודה שרציתי לגעת בה, כי אני מאמין שאם אני מצליח לגעת ולהתחבר לכוח הפנימי של השלווה, שהיא כן מקדמת, אז היא יכולה לקדם פי כמה וכמה את חיי, פי כמה וכמה, כיוון ש אני פועל על תדרים אחרים לגמרי ממה שאני רגיל. אז בהרבה מהסיטואציות אני בעצם מכניס את עצמי לאיזושהי תנועה של מתח או של תרדה, כדי לא לשכוח את הדבר. למשל בתחום הפרנסה, מין מתח ותרדה, או בתחום הזוגיות, מין מתח כזה, כמו הצלפה כזאת. תחשוב פה, כמו שפה הדוב כל פעם אומר, מי שזכה לראות, תחשוב פה, כאילו מכה את עצמך כזה, לא going, ככה. יש בזה עניין שכשאני לא מצליח, שום דבר לא יזיז אותי, אז המתח יזיז אותי. האשמה תגרום לי לקום בבוקר, העצבים יגרמו לי להגיע בזמן לעבודה או ללימודים, ו בעצם אני מזהה שיש פה משהו שהוא עוזר לי להתקדם בחיים, וזה להתרחק מהנחת. כן, להתרחק מהשלווה. הרבה ממה שאנחנו קוראים מנוחה ושלווה, זה בעצם הדחקה. שזה נקודה מאוד מאוד משמעותית. הדחקה זה דומה לשלווה. זה בעצם אומר, בוא נשכח את הכוכב הלא מעניין הזה ונשים אותו בצד. יש כל מיני כוכבים בחיים שלנו, כוכבי לכת, אני נמצא בכדור, בפלנטה, וכל מיני כוכבי לכת שמדברים איתי עליהם, פעם אחת איזה חבר הלך לרופא, אז הוא אמר לו, תקשיב, יש לך דלקת חמורה בפרקים. אז הוא אמר לו, לא, אין לי פרקים. אין לי, פשוט אין לי פרקים, זה למישהו אחר יש פרקים. איזה דיבור זה, אני כל כך הזדהיתי איתו, עם הצורך הזה, ועצם להגיד, פשוט זה לא קיים הדבר הזה. וזה גם נחת, אבל זה לא באמת נחת, זה הדחקה. אבל זאת היא הנחת שאני מכיר, שהיא בדיוק מה שלא מסייע לי להיות בהתקדמות או בצמיחה.
וגם לזה כנראה יש מקום, כי זה קיים. אז יש בעצם, יש מקומות שבהם כוכבי לכת שלמים שאני פשוט לא ביקרתי בהם, לא הכרתי, לא שמענו, מה שנקרא, לא שמענו, מעולם לא שמענו, כן, וזה יכול להתבטא בתחום, בכל מיני תחומים, בתחומי הגוף, שאתה, אתה לא התרגלת לזה, לא הורגלת לזה מבית, אז זה נראה לך משהו שלא צריך אותו, נגיד, לאכול בריא, כי אתה אומר, אוכל בריא לא קשור לבריאות הגוף, אין שום קשר, ודאי, אין שום קשר, בטח. גם בעניינים של היחס לעולם, העולם היום מקבל איזו התעוררות מאוד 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 גדולה, המקום של היחס לאדמה. פתאום יש איזו מודעות מסוימת לשים דברים במחזור, או אלה שטחים שלמים שאני יודע שאצלי הם, אני לא הכרתי אותם בכלל, ופתאום להכיר אותם, אז התגובה הראשונה היא שאתה אומר, לא צריך, אין צורך. כן. אתה צריך סקית? כן, כן, אני צריך סקית. דת מתני לי 3, 4, 5. שיהיה, אני יודע. מה זה יכול להזיק? כיוון שאני מדחיק חלקים מסוימים מהחיים שלי, כמו בריאות, או גוף, או נפש, או זוגיות, וזה בעצם מבחינתי הפתרון שמצאתי כדי לא, כי אני יודע שלפגוש את הפלנטה הזאת זה מלחיץ בצורה שהיא לא תאומן. ואין לי כוח ללחץ הזה. כי אני מכיר התקדמות רק בלי נחת. אני מכיר מציאת זוגיות ממקום מתוח. שהמקום המתוח הוא בעצם אומר, תעשה את זה בלעדיך. כן, תמצא זוגיות בלעדיך. יהיה לך הרבה יותר קל, תאמין לי. אם אתה תמצא זוגיות בלעדיך, יהיה לך הרבה יותר קל. זה כמה קריטריונים פחות, אתה לא צריך. ואם תוכל לא להביא את עצמך לשם, בכלל מה טוב. כן. כי זה יוצר בירורים. כשיש נחת, אז יש גם נוכחות. וכשיש נוכחות, אז אתה נמצא, אני נמצא, וזה מיד מה שקורה. נשמת כל חי, ראשי תיבות, נוכח. פלא גדול. נשמת כל חי תברך, נוכחת. פלא גדול. פלא גדול. ערב טוב, שלום עליכם. נשמת כל חי נוכח. כשאני מחובר לנשמה שלי, אני נוכח. זה הדבר המיידי שקורה ברגע שאני נוכח. האישיות שלי מתחברת, חוזרת למקומה, הנשמה שלי מוצאת לה כן להיות בתוכו. ובשביל זה אני צריך למצוא בחזרה את השלווה שלי, ולמצוא אותה בצורה שהיא מחדש, מחדש למצוא את השלווה העבודה, כיוון שישנה שלווה, שהיא לא סותרת את הערנות שלי. יש שלווה שאני לא נרדם בה. כן. הבן שלי אמר לי, הבן שלי קורא מלא מחקרים. חלק מהמחקרים זה מהבן שלי. 9/10 מהמחקרים אני לא קולט, אבל מדי פעם נופל לי משהו. אז הוא אמר לי שאם 15 דקות בן אדם לא זז, הוא נרדם. ככה הוא קרא באיזה מחקר. כן, הוא אמר, אם הוא לא זז בכלל, הוא נרדם. מעניין. כן, אני לא ניסיתי את זה, אולי כן ניסיתי את זה, אבל אז נרדמתי, אז אני לא יודע. כן. יש בזה פחד להיות בשלווה שאני ארדם. יש עניין להיות על זה, בכל מיני סיטואציות שאתה צריך להיות על זה, אז אתה אומר, כרגע אין לי את הפריבילגיה להיות בשלווה. אני מכניס את עצמי לאיזשהו עירות חיצונית בעניין הזה, כדי להיות על זה. וזה יכול להיות שזה גם עובד בצורה מסוימת, אבל זה לא, זאת לא השאיפה. השאיפה שלי, הבקשה שלי הפנימית, היא להגיע למקום שהשלווה היא פשוט נמצאת, היא חלק מהדרך שלי לפעול בחיים, מהמלכות שלי. יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך.
ומתוך המקום הזה אני בעצם מצליח לפגוש מחדש את החיים שלי. שלווה, אני משיל מעצמי את וו היי שהכרתי, כדי לפגוש וו היי חדש, כדי ששם השם, שם השם הוא יוד והי ווו היי, והגילוי של העולם, של המציאות, של הפרקטיקה, היא מבקשת ממני כל הזמן להשיל את הוו היי שהכרתי, כדי לפגוש וו היי חדש. זה נקרא שלווה. אני משיל מעצמי את הווה, זה כיף מאוד. זכות. ובעצם היכולת הזאת להגיע לשלווה מקדמת היא הבנה עמוקה מאוד, שבעצם הופכת לי את כל הסיפור מתוך מקום שאומר, אם אני אמצא את השלווה שלי, אז אני אתקדם ברמה אחרת לגמרי מול הדבר הזה. אם אני אצליח לגעת בשלווה שלי הפנימית, ושהיא קשורה אליי, ומשם אני אתחבר לעשייה שלי, אז היא תכוון לי איזה עשייה נכונה לי, באיזה קצב נכון לי. כיוון שבתפיסה שלי, הרבה פעמים, התפיסה אומרת, כמה שתהיה בקצב יותר של עשייה, אתה יותר תצליח, זה לא נכון. ברגע שאני נכנס לקצב לא קשוב, אז אני צריך אחרי זה, אני מפספס המון דברים שהיו לי בדרך. וחלק מהאמונה שלי היא שאני יודע שאם, ככל שאני אתחבר לשלווה שלי, ההתקדמות שלי בכל תחום היא תהיה הרבה יותר מהירה. כיוון שיש מה שחזל אמרו את הדרך הקצרה שהיא ארוכה, שאני בעצם הולך במהירות גדולה, אבל אז אחרי זה אני צריך לשלם על הדרך הזאת. אני נכנס לטורבו של למידה, ואחרי זה אני, הגוף שלי פשוט סובל מזה, או לטורבו של קריירה, ואז הנפש שלי סובלת מזה. כל תנועה שהיא לא קשובה, היא תנועה בלי שלווה. אבל אם אני מחובר לשלווה שלי, יש התקדמות בתנועה אחרת לגמרי. התנועה של ההתקדמות, היא פועלת על שני ממדים, על שני דרכים. על שתי דרכים. יש צורה אחת בעולם שאומרת כוחי ועוצם ידי. כוחי ועוצם ידי זה בעצם אומר שאני מאמין רק בתנועה שיוצאת ממני. אני לא מצליח להיות בהקשבה לשמוע את הדיאלוג. ואז ההתקדמות היא חד צדדית. אני מפספס את השפע שתמון בבריאה. כשאני בשלווה, אז הבריאה משוחחת. ואז אני מקבל, השפע הוא מכפיל את עצמו ומשלש את עצמו. זה נקרא ברכה. אני נותן איזושהי זרע בעולם, ואני ממתין איתו. אני מקשיב האם הדברים נקלטו. זה קצת כמו שבן אדם, הוא יושב עם בן אדם אחר, באיזה פגישה, ואתה אומר, נו, איך הייתה הפגישה? אתה אומר, הוא לא הפסיק לדבר, הרג אותי. הרג אותי. אבל הוא רצה שאתה תכיר, אבל לא היה שם את השלווה. לא היה שם את השלווה הזאת. השלווה בארמנותייך היא כל כך משמעותית, כיוון שאם אני לא מוצא אותה, אני מפספס את מה שקורה, את המפגש שקורה. גם התרגשות בהמון סיטואציות, זה דבר שהוא מוציא אותי מעצמי. התרגשות גם מדברים רעים וגם מדברים טובים. קודם כל יש התרגשות גם מדברים טובים וגם מדברים רעים. התרגשות זה דבר נפלא. אבל התרגשות שהיא מנותקת מעולם השלווה שלי, זוהי התרגשות ששורפת אותי מבפנים, היא לא מקדמת אותי. ואני רוצה, יש לי בקשה לזהות את ההתרגשות שמקדמת אותי, והתרגשות ששורפת אותי. התרגשות שהיא מקדמת אותי, זה התרגשות שהיא מחוברת לשלווה הפנימית. בן אדם יוצא, איש יוצא עם אישה, או יש יציאה שכזאת, יוצאים, מפגש, היא אמרה כן, הלב שלו מתחיל פאפם, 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 היא אמרה כן, אוקיי, נשלח להודעה באיזה שעה, פאפם, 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 שמונה, איפה? פאפם, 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 אוקיי, אני אגיע בשבע, הוא שולח הודעה, אני פה, פאפם, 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 שבע ורבע, איפה? את לא הגעת, פאפם, פאפם, ככה,
קבענו בשמונה. עשרים טלפונים שלא נהנו. תקשיב, נראה לי שזה לא ילך בינינו הסיפור הזה. רק רציתי לקדם את זה, אבל אני לא מבין מה קרה לא טוב. כמובן זה גם הפוך יכול להיות הדברים. כיוון שהתרגשות שהיא מנותקת מהשלווה, זוהי התרגשות לא מבורכת. התרגשות לא בריאה. אני צריך לזהות אותה אצלי, איזה התרגשות מחריבה את ירושלים. מפסידה את הלב. רבי נחמן אומר, ירושלים זה הלב. איזה התרגשות היא מחריבה את ירושלים. יש התרגשות שהיא מחריבה. זה יכול להיות התרגשות מדברים לא טובים, אכפת לי, כי אכפת לי. וזה, כל הלילה לא ישנתי, כי היה אכפת לי. וגם הלילה שלפניו לא ישנתי, אני סובל מחיסרון בשעות שינה. כן, פלא גדול. ואני מבקש לזהות את ההתרגשות הזאת, האם היא מחוברת לשלווה הפנימית, או האם היא מנותקת מהשלווה הפנימית. אם היא מחוברת לשלווה המקדמת, ההתרגשות הזאת היא תקבל את המקום שלה. אני אגלה שאפילו ההתרגשות שלי היא שחשבתי שהיא אמיתית, היא לא לגמרי אמיתית. היא בעצם התרגשות שלא רואה את המציאות נכוחה, היא לא רואה אותה. לכן בזוהר אומר, אלמלא כנפי ריאה, דאבו נשבין על ליבה, הווה ליבה עוקיד כל גופה. אלמלא כנפי הריאה שנושבים על הלב, היה הלב שורף את כל הגוף, פלא גדול. הלב, אם אין לו ריאה, הוא שורף את כל הגוף, כי הרגשות, בלי הריאה זה ראייה, זה ראייה, ריאה זה, לכן ברגע שאני מכניס נשימה, אני רואה. זה קשור, הריאה היא קשורה לראייה. ברגע שאני מכניס נשימה לתוך המערכת שלי, אז אני חוזר לראות, פתאום אני רואה את הסיטואציה, אני אומר, וואי, הבן אדם איחר לי ב-10 דקות, זה בסדר. הוא איחר לי ב-10 דקות. זה היה חבל ששלחתי לו 50 הודעות ב-10 דקות. זה היה, עכשיו אני רואה את זה, כן. עכשיו אני רואה. בסדר, אני... יש שמחות שמעוררות התרגשות, ויש דברים כואבים שמעוררים התרגשות, והתרגשות זה דבר נפלא, בכי זה דבר נפלא. אפילו כעס זה דבר נפלא כשהוא מגיע בשעתו ובזמנו ובדיוקו. זה דבר נפלא. אבל אני מזהה איך אני יכול לזהות כשהדברים הם בעצם, הם נוגדים את נקודת השלווה. כשאני רואה שהם מרוקנים אותי לגמרי. כשאני רואה שהתרוקנתי לגמרי, אני מבין שהדברים הם מנותקים אצלי לחלוטין מנקודת השלווה. זאת אומרת, אני מאוד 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 דואג למשהו מסוים שאני לא, אני לא עליו. אני נורא דואג לזה. יש לי איזה נקודה שאני צריך לדאוג לה. לאחד מהילדים, או לזוגיות שיש, או לזוגיות שאין, או לכל מיני דברים שאנחנו צריכים לדאוג להם, או לאיזה בירוקרטיה כזו או אחרת, אני מזהה שמה, איך אני יכול להביא את ההתרגשות, או את הדאגה, או את כל הרגש שעולה, לחיבור עם השלווה הקיימת בתוכי. וככל שאני אחזיר את המקום הזה למקומו, את התחושה הזאת למקומה, ההתקדמות היא תהיה בעצם כבר לא מתוך מקום של מונולוג, אלא דיאלוג. יש אני ואתה. בבחינת אני ואתה נשנה את העולם. כן. ברגע שיש אני ואתה, אז נשנה את העולם. יהיה כבר מציאות שברגע שנוצר דיאלוג ביני לבינך, זה מבורך. זה מתנה. יש דיאלוג ביני לבין העולם, ביני לבין המציאות, כי בהתרגשות שהיא מתנתקת, והרבה פעמים אני חושב שדברים טובים, אני צריך להיות בכזאת התרגשות מהם, אבל לא, ההתרגשות הזאת היא מקלקלת לי. מקלקלת לי את המפגש. אני מזהה את ההתרגשות שמקלקלת את המפגש, בין אם זו התרגשות של דאגה, בין אם זו התרגשות של אכזבה, של כל תנועה אחרת, ואני מחזיר אותה לשלווה אליי. אני בעצם חוזר להיות בנוכחות. ההתרגשות הזאת היא, אני יכול לזהות, כשהיא מנותקת מהנוכחות שלי,
כשאני אצא מאותה התרגשות, אני ארגיש פשוט מרוקן לגמרי, פשוט מוטש, מרוקן. וזה גם בסדר, אבל זה כיף לזהות את זה, כי אז אני אומר, וואו, אז זה לא, אז זה לא, אז זה לא זה, זה לא, זה לא נכון לי באמת. וכשיש התרגשות שהיא מגיעה מתוך חיבור, אז אני מרגיש מסופק. אפילו התרגשות שהיא הישגית, שהיא מתפתחת, שהיא מתרגשת, שהיא בעשייה, כשהיא מחוברת לשלווה, היא מאושרת. היא מאושרת, וזאת מתנה נורא נורא גדולה. בפרשה הזאת כתוב, וישב יעקב, בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. אלה תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה. חז"ל אומרים על הפסוקים האלה, וישב יעקב בארץ מגורי אביו, ביקש יעקב לשב בשלווה. מה ביקש הבן אדם? לשב בשלווה. הבקשה הכי לגיטימית שיש. איזה בקשה מדהימה. אין עליך יעקב אבינו. ביקשת את מה ש... את הבקשה הפנימית ששרויה בתוך המעיים של האישיות שלנו. קפץ עליו רוגזו של יוסף. קרה שם בלגן. בעצם יעקב הוא היה, הוא נולד לעולם של דרמות. הבן אדם בלידה שלו תופס בעקב של אחיו הגדול ומנסים להשיג אחד את השני. כן. יעקב נקרא על שם העקב של אחיו. ביקש יעקב לשב בשלווה. הבקשה הזאת היא בעצם בקשה שכשאני מזהה שאני מונע מדרמה כל כך הרבה שנים, אז הבקשה הפנימית הזאת לשבת בשלווה היא בקשה מאוד מאוד לגיטימית. אבל מה? זה עוד לא היה הזמן. יש זמן שאני מבקש. הכוונה, הזמן זה בעצם חיבור נכון עם השלווה שלי. זה עוד יקרה. להפך, השלווה של יעקב, הבקשה שלו בשלווה, גרמה לסיפור עם יוסף להתפוצץ מול האחים, הרי האחים האחים של, של יוסף הם מאוד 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 קינאו ביוסף, היה להם כאב מאוד גדול והם רצו להרוג אותו. זה סיפור לא פשוט הדבר הזה. כן, ומהשילוח הוא מגלה על זה סודות נפלאים, שיעקב היה לו קל עם יוסף. יוסף היה מאוד דומה ליעקב. זה קל לי עם מי שדומה לי. זה קל לי. יוסף היה נגיש, זה היה נגיש. יהודה אומר, זה כוכב לכת שאני לא מכיר. ראובן, כוכב לכת שאני לא מכיר, לא יודע מאיפה יצא לי הדבר הזה. שמעון, בקלם אל תחת כבודי. לא יודע, לא יודע מה, לא יודע איך אני מתקרב בכלל אל הדמויות האלה. כאלה אנשים, אין קשר. וזה... מבין אותי פיקס, אני מבין אותו פיקס. יש בינינו הבנה. והנטייה שלי היא בעצם לקרב את מה שקשור אליי ולהרחיק את מה שאני מנותק ממנו לגמרי. וזאת עדיין לא שלווה. זאת בקשת שלווה. אבל זאת לא שלווה. אם יעקב היה בשלווה, אז לא היה יכול לקרות כזה דבר. כיוון שהשלווה זה הרגע שבו אני מחובר למקום בתוכי שהוא במנוחה אמיתית, וזה מאוד מאוד מתעתע מתי אני במנוחה אמיתית ומתי אני מפספס פה כוכב לכת שלם. ממש ככה. מתי אני בעצם במנוחה ומתי אני אומר, אני לא רוצה לראות את ה... את המרחב הזה בתוכי, כי הוא לא קשור אליי. השלווה האמיתית היא כשאני מצליח לראות את ה, את המגוון של האישיות שלי המדהימה עם השלווה שלי. וזה מהלך שלם שאני מבקש מאוד מאוד להגיע אליו. זה ממש מהלך של בקשה, בקשת עומק, אבל אני מבקש לזהות מתי אני מבקש לשב בשלווה ומתי אני יושב בשלווה. בנבואה של העתיד כתוב, ושב יעקב ושקט ושענן ואין מחריד. איזה נבואה מדהימה. המאה השילוח אומר, הלכתחילה שלנו, המקורי שלנו, זה להיות בשלווה.
להיות בשלווה. כשאני בעשייה, להיות בשלווה. כשאני מדבר, להיות בשלווה. כשאני מתרגש, להיות בשלווה. אפילו כשאני כועס ואני מתעצבן, להיות בשלווה. זה פלא גדול. זה המקום, זה המקום האידיאלי שלי, שאני מבקש להתחבר אליו, אבל זה המסע של החיים שלנו. יש לי בעצם מקומות מסוימים שבהם השלווה כבר נגלתה אליי. ויש מקומות שבהם השלווה היא ממני והלאה. לא נחתי ולא שקטתי ולא שלבתי ויבוא רוגז. איזה דיבור זה, ספר איוב. לא נחתי ולא שקטתי ולא שלבתי ויבוא רוגז. כשבעצם הנבואה של העתיד לבוא, ושב יעקב ושקט ושענן ואין מחריד. החרדות נופלות כשאני מצליח לחזור לשלווה הזאת. עכשיו השלווה הזאת זה מתעתע, כי אנחנו לא בשלווה עדיין, מה נעשה? יש בית ריפוי למחלות הנפש שנקרא שלוותה. כן, זה לא סתם, כי זאת בקשה, זאת בקשה כל כך אמיתית שהנפש היא מבקשת לגעת במקום השלווה. יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך. זו בקשה נורא נורא עמוקה ונורא פנימית בתוכי, שאני מבקש פשוט להתחבר אליה בצורה מבורכת, בצורה פשוטה. אבל כל עוד זה לא קורה, אני מבקש לזהות שזה לא שמה, שאני לא שמה, ולזהות איפה אני בסקלת המנוחה. רגע, אני חייב לכוון את זה, כי זה אפילו לדרגות שלי זה... הנה, תפסתי אותו. אני מנסה לזהות איפה אני מונח ביחס לאותו עניין. וזה פלא גדול הדבר הזה. ושב יעקב ושקט ושענן ואין מחריד. סוג המנוחה היא נקראת שבת. שבת זאת היא הנקודה הפנימית שאני יכול לקרוא לה מנוחה. יש גם שבת בתוך הנפש. יש שבת ממש. היא נמצאת בתוך כל אחד מאיתנו. נקודה פנימית שנקראת שבת. ויש שלוש מינים שונים של שבתות. שלושה סוגים שונים של שבתות. שבת אחת היא בסוף השבוע. שבת אחת היא בתחילת השבוע, ושבת אחת היא באמצע השבוע. כן. זאת שבאמצע השבוע זה מעניין. כן. שבת של סוף שבוע היא נקראת שבת תשובה. כי אחרי שבוע שלם שהייתי לא מדויק עם עצמי, אני נח בחזרה, והמנוחה הזאת היא באה לסדר לי את כל החוסר דיוק שהייתי בו במשך השבוע. שישה ימים הייתי בעצם רחוק מעצמי, ופתאום אני מגלה איזה אי של שפיות שהוא נקרא שבת תשובה. זה השבת שבתוכי שאני בעצם פוגש אותה כבעל תשובה, כמתקן בעצם את המקומות שבהם לא דייקתי עם עצמי. זה קורה לי בכל מיני סיטואציות שבהם אני רואה שעברתי סיטואציה נורא מעייפת, נורא לא מדויקת לאישיות שלי, ועכשיו פתאום אני מגיע למרחב של ריפוי, והוא פשוט, אני פשוט עכשיו מתאושש. זה כמו שבת שהיא, השבת הזאת היא כמו בית חולים. אני פשוט מתרפא בשבת הזאת. יש שבתות כאלה גם בפועל שאתה פשוט מרגיש את עצמך מתרפא על כל החוסר דיוק שהיה לך במשך השבוע. ויש גם סיטואציות כאלה של מרחבים שאתה מגיע, אתה פוגש חבר ואתה אומר, וואו, אני עכשיו במנוחה של סוף שבוע. זה מנוחה של סוף שבוע. אני פשוט מקבל מנוחה של סוף שבוע, שאני מצליח לזהות את כל המאמץ שהתאמצתי, ועכשיו אני פשוט גמור. זה קורה הרבה פעמים שמגיע לצבא, אז הוא מגיע לסעודת שבת הראשונה והוא פשוט נטרק לו הראש בתוך
מאכל שיש שם, תרוק. אבל זאת, וזה קורה, יש מנוחה כזאת שהיא לגמרי לגיטימית, אבל הבקשה שלי היא מול החיים שלי, היא לחפש, היא לזהות גם את המנוחה הזאת לגמרי, מנוחה שהיא רפואה, אבל גם להצליח לזהות איך אני לא מגיע למקום שאני צריך כל כך לרפא את החוסר הקשבה הפנימית שלי. איך אני מלכתחילה מגיע לסיטואציה שאני לא נכנס לפינה הזאת, אני מלכתחילה מצליח אני מלכתחילה מצליח להימנע מסיטואציות שהן לא קשובות. השבת הזאת של סוף שבוע, המנוחה הזאת של סוף השבוע, זאת מנוחה שאני פוגש בתוכי ואני אומר, וואו, אני הייתי בקשר כל כך לא בריא ועכשיו אני צריך להתאושש ממנו. ואני אומר, אני רוצה מלכתחילה לבחור קשרים שיהיה לי טוב בהם, אבל בשביל זה אני צריך שבת של תחילת השבוע, כי גם שבתי לפני ששת הימים. מלחמת ששת הימים, כן. אשכרה שם של מלחמה כזאת. כל שבוע זה מלחמת ששת הימים, רק בקטן. כן. אבל יש שבת שלפני השבוע שאני מנסה לדייק את עצמי. אני מנסה לדייק שמשהו מובנה מלפנים, שבשביל להגיע למנוחה שלפני היציאה למלחמה, אני בעצם צריך אמון נורא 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 גדול בעצמי שיזכיר לי מי אני. להאמין לעצמי. המנוחה של סוף המעשה היא בעצם מנוחה שאומרת לי, טוב, אני קולט שטעיתי. המנוחה של תחילת המעשה היא אומרת, אני יוצא למהלך הזה ואני זוכר מה חשוב לי. אני זוכר את העקרונות של הנפש שלי ואת החשיבות שלהם בכל מיני סיטואציות. זאת שבת של תחילת השבוע. הסיטואציה שבה אני מצליח להיזכר באישיות המדהימה שיש בי ואיך אני הולך לפיה. ויש שבת של אמצע השבוע. בעצם כל השבתות הן שבתות שאני יכול להסתכל עליהן, האם השבת הזאת היא סוף השבוע, היא הגיעה אחרי שישה ימים, או האם היא תחילת השבוע, היא הגיעה כהתחלה לשישה ימים הבאים, או האם היא באמצע השבוע לפי המקובלים, השבת מתחילה, השבוע מתחיל ביום רביעי ונגמר ביום שלישי, פלא גדול, כן. ביום רביעי אתה מקבל חלק נפש של השבת, ביום חמישי אתה מקבל חלק רוח של השבת, ביום שישי אתה מקבל חלק נשמה של השבת, ביום השבת אתה מקבל את הנשמה של הנשמה והיא השבת עצמה. ביום ראשון אתה נפרד מחלק נשמה של השבת, ביום שני אתה נפרד מחלק רוח של השבת, וביום שלישי אתה נפרד מחלק נפש של השבת, וביום רביעי אתה מקבל חלק נפש של השבת הבא. פלא גדול. ככה שיוצא שהשבת היא באמצע השבוע. פלא גדול. איזה מתיקות זאת. וכשהשבת באמצע השבוע, זה אומר שאני נמצא באמצע השבוע. האישיות שלי נמצאת באמצע השבוע. ככל שאני מחובר לשבת הזאת, היא נקראת ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי שבת. מה שילוח אומר תעשה, אם לא זוכר, לא סגור אם זה צרה או סגול, אבל אחד מהאלה שגורמים לאה, תעשה ולא תעשה. ככל שאתה מחובר לנקודת השבת שלך ואתה מציב אותה במרכז החיים שלך, אז המלאכה היא נעשית כאילו מעליה. ממש. כיוון שהיא לא רק כאילו נעשית מעליה, אתה פותח מרחב שלם לכל היקום לסייע בעדך. אתה לא לבד. זאת מתנה נורא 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 גדולה. אני לא לבד. חוויית הבדידות היא כל כך עמוקה וגדולה, שהיא גורמת לי לצאת מהשלווה שלי ולהיות במציאות שבה אני שוכח שאני לא לבד. הכוונה שאני לא לבד, שיש בורא,
וגם יש בריאה, ויש לי גוף, ויש לי נשמה, ויש אותי ויש את הבן זוג שלי, ויש אותי ויש את החיים, ויש את מה שאני יכול, ויש את מה שאני לא יכול. וזה מדהים. בהמון מערכות זוגיות, אז מנסים לראות איך סוגרים את הסיפור הזה שנקרא לתפקד. חתיכת סיפור נוראי. כל מי שיצא לפגוש את הסיפור הזה, זה לא פשוט. לתפקד. אז אומרים, טוב, אז נעשה, בוא נעשה ככה, אני אעשה ככה וככה וככה, ואת תעשי ככה וככה וככה, סבבה? סבבה. רגע, רגע, אבל אני עשיתי יותר מ-50%. ואז מתחילים פתאום כל מיני מתחים. אתה עשית יותר? לא, אני עשיתי יותר. ואז מתחילים כל מיני מתחים. אבל אם אני פתאום יוצא מנקודת הנחה שיש שלווה בעולם, אני אומר רגע אחד, בוא אני אתן את מה שאני יכול באהבה. הבן אדם שלידי גם הוא נותן את מה שיכול באהבה, וכשמעניין שכשאני נותן את מה שאני יכול באהבה ולא יותר מזה, אז אני מפסיק להתעצבן על הבן אדם שלידי. זה מדהים. כי כשאני נותן יותר ממה שאני יכול, אני מתחיל להתעצבן עליו. מישהו מה שנראה לי בכניסה, זה מכניס את השנים. אולי לא, סתם אני מדמיין נראה לי. זה בעצם כשאני חוזר לעשות את מה שאני יכול, והבן אדם שלידי חוזר לעשות את מה שהוא יכול, אז נוצר חלל שלם באמצע. שאותו אנחנו צריכים לפגוש בעיניים סקרניות, לא בעיניים יודעות. עכשיו, מה אנחנו עושים עם החלל הזה שנוצר באמצע? אני לא אוכל לפגוש את החלל הזה אם אין לי שלווה. אבל אם יש לי שלווה, הרבה דברים הולכים להיפטר, חלק מאליהם, חלק בצורה יצירתית, וחלק אנחנו נגלה ביחד איך אנחנו פוגשים את זה ופותרים את זה, אבל אי אפשר לפתור את החלל שנוצר באמצע מבלי שלווה. החלל שנוצר באמצע זה המקום שבו אני לא יכול, אין ידי מגעת ואין ידו של הבן אדם השני מגעת. שם נוצר מציאות שבה מתגלה השלווה שנקראת שכינה. איש ואישה זכו שכינה ביניהם. אם מצליחים בעצם להתמודד עם הריק הנוצר בין ני לבינך, אז פתאום מתגלה קסם, פלא. פתאום מתגלה איזושהי הבנה חדשה שעוד לא הבנתי כלפי החיים. פלא גדול. אז יש שלושה סוגים שונים של שבתות. שבת אחת שהיא בסוף השבוע, אחרי 6 ימים. שבת אחת שהיא בתחילת השבוע. כתוב, המהלך במדבר, והוא לא יודע מתי שבת, מונה 6 ימים, יש דעה אחת שאומרת, מונה 6 ימים, ואחר כך שומר שבת. ויש דעה אחרת שאומרת, לא, מונה שבת, ואחר כך שומר שבת, ואחרי זה מונה 6 ימים. הוא לא יודע איזה יום היום. במדבר אף אחד לא יכול להגיד לו. יש דעה אחת שאומרת, קודם כל תשמור שבת, אחרי זה תספור 6 ימים. ויש דעה שאחרת לא, אומרת הפוך, קודם כל תספור 6 ימים, אחרי זה תשמור שבת. אלה שתי התנועות הפנימיות שלנו, מתי אני מוכן לפגוש את המנוחה, את השלווה הפנימית שלי. יש לי סיטואציה שאני מוכן לפגוש את השלווה הפנימית שלי רק בסוף המעשה. אני עדיין אין לי פניות לפגוש את השלווה שלי הפנימית, זה עוד לא הזמן שלי. אני עוד לא שם. אבל אני שם לי בראש, וזאת היא הבקשה שלי, שעליה אני רוצה לשים את הדגש הערב, אני שם לי בראש שיש לי עניין להגיע לשלווה הזאת, במוקדם או במאוחר, או בתחילה או בסוף. אם אני אגיע בתחילה, אז נאמר עליי צדיק. אם אני מגיע בסוף, נאמר עליי בעל תשובה. כן, פלא גדול. צדיק הוא מצודד ומדייק, זה צדיק. צידוד ודיוק, זה כשאני בעצם בוחן את הדברים לפני. בעל תשובה זה שאני שב בחזרה אחורה רטרואקטיבית על כל החוסר דיוק שהיה לי, וצריך את שניהם. זה אופי, דרך אגב. עמי השילוח מגלה בפרשה הזאת, פרשת וישב, הוא מגלה שיש אופי של
איש של, של תשובה, ואופי של איש של דיוק, פלא גדול. זאת אומרת, לא לדייק זה אופי. זה כיף לגלות שלא לדייק זה אופי. כן, פלא גדול. יהודה הוא נקרא בעל תשובה, יוסף הוא נקרא צדיק. יוסף הוא שבת שלפני השישה ימים, ויהודה הוא שבת שבסוף השישה ימים. היכולת שלי להתחבר למנוחה שלי מתוך הכרת האישיות שלי, וכמובן שאני זקוק לשניהם. אבל יש עוד שבת אחת, לא של הצדיק ולא של בעל התשובה, של האיש המואר. אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. יש בעצם המנורה שהייתה בבית המקדש, הייתה מנורה של שבעה קנים, שלושה מצד זה ושלושה מצד זה, וכאן אחד באמצע, שלושת הקנים מצד ימין, מצד אחד הם פונים לכיוון הקן המרכזי, הם קצת נוטים, והשלושת הקנים מהצד השני הם נוטים גם כן, כיוון שיש לי בסופו של דבר איזושהי בקשה במנורה הזאת, שהכל יהיה סביב המנוחה שלי שהיא במרכז החיים. המבנה של המנורה הוא מבנה של האיש המואר, שכל הדמויות האלה, גם יוסף, גם יהודה וגם האיש המואר שנקרא משה, הם שלושתם נמצאים בתוך כל אחד מאיתנו. יש בתוכנו את שלושתם, לפעמים אני יהודה ולפעמים אני יוסף ולפעמים אני משה. בכל אחד מאיתנו נמצאים שלושת סוגי השבתות האלה. אין שבת שהיא לא טובה. יש חלקים שבהם אתה זכית להיות מואר באותו חלק. איזה כיף זה לראות בן אדם שהוא מואר באותו חלק. סיפרתי לכם בזמנו על הנהג אוטובוס המואר שהייתי נוסע איתו פעם מהצפון. איזה פלא של נהג אוטובוס. כל פעם שאני חושב עליו אני מתרגש. הוא היה נוסע בדרך, וכל הדרך הוא היה מדבר ברמקול של האוטובוס כמו ילד. הוא אומר, חברים, מצד ימין קיימת אהבה, מצד שמאל קיימת גם שמחה, שימו לב לנוף היפה ותרגישו טוב עם עצמכם. ואז עוצר באיזשהו שלב את האוטובוס ומחלק לכולם טופי. אין דברים כאלה. פשוט מתיקות של החיים. בן אדם, אתה אומר, הבן אדם מואר. פלא. וסיפרתי את זה שפעם אחת מישהי ניגשה אליו ואמרה לו, אולי תהיה ראש הממשלה. כל כך הבנתי אותה. כן. ואז הוא אמר לה, גברתי, אם אני אהיה ראש הממשלה, מי יהיה נהג אוטובוס? זה גאון. כן, ממש, פלא גדול. יכול להיות שהאיש הזה הוא מואר בכל חלקי חייו, אבל זה לא משנה. זה לא מחייב. כי הוא מואר באותו חלק, כמו שכל אחד ממי שנמצא פה ונמצאת פה, מוארים בחלקים מסוימים של החיים שלהם, שאתה אומר, וואו, אם רק היו רואים אותי תמיד בחלק הזה, אורות של בן אדם. כן. פלא גדול. יש לי חבר שהוא רופא מיילד, חבר יקר ואהוב, שבלידות שלו כשהוא מיילד, הוא נראה כמו כוכב של אור, ממש. במקרה זכיתי עוד בארבע לידות שלו. כן. לידות בית. אנחנו יותר בעניין של בית. לידות בית, חינוך בית. אולפן ביתי עכשיו אנחנו עושים. כן. כן. על כשבן אדם נמצא בנקודת השבת שלו במרכז החיים, הוא האיש המואר. וזה לא סותר את זה שברגעים אחרים אנחנו לגמרי לא מוארים. אנחנו מלאים בחרדה או בכאב או ביזע או בניתוק או בחוסר חיבור לשלווה שלנו, וזה גם לגיטימי, זה חלק מהעניין. אבל לאט לאט אני יוצר קשר כמו אבא יעקב, שהוא השורש של הדבר, עם השלווה שלי. ביקש יעקב לשב בשלווה, זאת בקשה מדהימה. תודה, תודה שביקשת. ואני חושב שיש לנו בקשה גדולה לכולנו, שכולנו יש לנו את הבקשה הגדולה הזאת, לשב בשלווה. כשאני נוגע בשלווה שלי, בתוך המערכת הזוגית, זה מתנה. כשאני מצליח לגעת על הפיק, על הנקודה, אני נמצא כמו המנורה של בית המקדש. אבל כשאני לא, אני נע בין המציאות שהיא בין השלווה שנמצאת בתחילת הדבר, הרצון לדייק את הדברים לפני שאני לא מדייק אותם, או השבת שנמצאת בסוף המעשה,
הרצון לרפא את הדברים אחרי כל החוסר דיוק שהיה לי. כל הימים שעברו עליי בחושך, בסיטואציות שהן לא מתאימות למבנה שלי. ככל שאני מתחבר לשלושת סוגי המנוחות האלה, אז אני מקבל את אני מקבל בעצם את חלקי השבת, שכנגדם יש שלוש סעודות בשבת ושלוש תפילות שונות בשבת, שנוגעים לי בשלושת החלקים האלה, השבת שלפני, השבת שאחרי, והשבת שבמרכז של האיש המואר. השבתות האלה כמובן נמצאים כמרחבים נפשיים ששוכנים בתוכי. כשאני עוד לא מכיר את השלווה שיש בי, אז אני מכיר שתי סיטואציות אחרות, או להיות במנותק מהשלווה לגמרי, או להיות בהדחקה של המרחבים שאני מבקש לפגוש. וכשאני בהדחקה של המרחבים שאני מבקש לפגוש, או לחילופין, כשאני מנותק מהשלווה לחלוטין, שבשתיים אני בעצם מנותק מהשלווה, זה כי כואב לי מדי להיפגש. כואב לי מדי להיפגש. אז אני רץ מהר. אני פעם בכמה זמן מספר סיפורים על סיפורי חסידים, על שהיו בעצם מגלים לבן אדם שהוא נפטר לפני כמה שנים, הוא לא שם לב כי הוא היה עסוק מדי בלעבוד, בלהיות במרוצה. העצירות האלה מול החיים, הם נותנות לי את הלגיטימציה בחזרה להיפגש. והשלווה הזאת היא שלווה מקדמת בצורה שאומרת, ככל שאני אלמד יותר את סוד השלווה המקדמת, אז אני אוכל, מה שיקרה לי זה שאני אוכל בעצם לעשות יותר בפחות תנועות. יש שתי שיטות בהדלקת נר חנוכה, אחד של בית הלל ואחד של בית שמאי. בית הלל אומר בעצם להוסיף נרות, זה אנחנו עושים, הלכה כבית הלל. אבל בית שמאי אומר להוריד נרות, כל יום להוריד נרות, להוריד נרות, להוריד נרות. ביום השמיני שמאי משאיר נר אחד, הוא מדהים, הוא פשוט נקי. שמאי הוא היה נקי, כל הזמן ניקה, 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 עד שהוא מגיע לנקודה. זה מדהים, זה מרגש, כי בעולם העליון אלו ואלו דברי אלוהים חיים. אין סתירה בין הלל ושמאי. יש עניין בלהרבות באור, וגם יש עניין בלדייק את האור. זה לא סותר בכלל. ככל שאני מרבה אור, אני נזקק, אני צריך לדייק אותו. ואני לא יכול לדייק אותו אם אני לא בשלווה. כשאני אוחז בשלווה, אני עושה יותר בפחות. דברי חכמים בנחת נשמעים, פלא גדול, איזה כיף שהם נשמעים בנחת. הם לא רק נשמעים בנחת מצד הדברי חכמים, אלא גם מצד השומע. גם השומע, הם בעצם, הוא צריך להיות בנחת כדי לשמוע את הדברי חכמים. צדיקים אומרים מעט ועושים הרבה. ככל שאני מחובר לנחת שלי, אז מעט מילים פועלות יותר. מעט תנועות יכולות לפעול הרבה יותר. זה אמון במבנה של החיים, שאני יכול להיות בתנועה מסוימת, ולהגיע. אני נזכר שכשהייתי בגיל 18, פלא גדול, אז הייתי במכינה קדם צבאית. פלא גדול שהייתי במכינה קדם צבאית, ועוד יותר פלא שהייתי אחרי זה בצבא. זה בכלל פלא. אבל זה עוד, יש שם הרבה סיפורי פלאות. אבל כשהייתי במכינה קדם צבאית, שם פגשתי את מורי ורבי, שהוא גר בצפון, איש יקר לליבי מאוד. ושם פגשתי לראשונה את שפת הלב. שם לראשונה התוודעתי לשפת הלב. שפת הלב היא מבקשת שלווה. אין שפת הלב בלי שלווה. והרבה משפת הלב זכיתי ללמוד ממנו. ממש, היינו מסתובבים בכל מיני סיטואציות, ופעם אחת עמדתי איתו אולי שעה מול נמלה. ממש ככה. אמר לי, כתוב, לך אל נמלה, צל.
אז בואו נלך. וממש התבוננו את הדרך שלה. ופעם אחת היינו באיזה טיול כזה, אני לא זוכר, אני זוכר אותו נורא במרופל, עם קייקים, איך הגעתי לסיטואציה הזאת. והיה שם איזה קבוצה תחרותית שהם היו בעצם בתנועות מאוד מאוד גדולות עם המשוטים. ואנחנו היינו המשוטים בתנועות קטנות, וראינו שאנחנו... ראינו שאנחנו עוברים אותם באיטיות הזאת שלנו, אנחנו איכשהו עוברים אותם. הוא אמר לי, אתה יודע למה עברנו אותם? אמרתי לו, למה? הוא אמר, כי לא הרבצנו למים. שטנו איתם, כן. זה היה כל כך אמיתי. זה כל כך אמיתי. הוא אמר, הם הרביצו למים. כשאתה מרביץ למים, אתה לא מתקדם יותר מהר. כשיצאנו לדרך, ראינו שהאבטיח אחד, חצי אבטיח יצא איתנו, וכשהגענו, הוא הגיע איתנו בדיוק. אז הכל בסדר. כן. כי המתח הזה והלחץ הזה, הם לא באמת מקדמים אותנו. יש דרכים אחרות למצוא תחליפים להתקדמות. כשאני מזהה שהרצון שלי בהתקדמות, הוא עולה לי על הבריאות, הוא מחריב לי את ירושלים, אני חוזר למקומי. וימרץ לבך, שוב לאחור. אומר אברהם אבינו בספר יצירה. וימרץ הלב, ויוצא ממקומו שוב פעם, אני חוזר שוב פעם למקום הראשון שלי. וישוב אברהם למקומו. אני חוזר בעצם לנקודת השלווה שלי ומחפש אותה. ושואל אותה, איפה את נמצאת, נשמה שלי אהובה? את נמצאת בסוף המעשה או בתחילתו? פלא גדול. אספר לכם מעשה מופלא שסיפרה אותו אשתי היקרה, השם ישמור אותה. אמן. מעשה שהיה, וואי, איזה מעשה זה, מעשה נפלא. רגע, אני אכוון את הגיטרה לכבודו, ניתר חדש. בסדר, נראה לי הכל לא מכוון בצורה סימטרית, זה גם בסדר. מעשה בבעל שם טוב הקדוש, נר ישראל, זכותו תגן, רבי ישראל בעל שם טוב. רבי ישראל בעל שם טוב, הוא מאוד מאוד אהב אנשים. פעם אחת, היה איזה רבי אחד שדרש על תוכחות, והוכיח את הקהל, והבעל שם טוב אמר לו, אחרי זה, תגיד, מה נסגר איתך? בטח לא במילים כאלה, אבל... הוא אמר לו, שם איזו אמירה שיכולה להישמע כמו אמירה תחרותית, אבל היא לא. הוא אמר לו, כמה את אוהב את הבן שלך? יותר מזה, אני אוהב כל בן אדם שאני פוגש בחיים שלי. הלב שלו הצליח, הוא פתח שם איזשהו מרחב. הוא אמר לו את זה כדי להסביר, כדי לספר לו שזאת לא הדרך להביא ריפוי. לא לעצמך ולא לאחרים. פעם אחת הגיע אל הבעל שם טוב וזה ילד אחד שהיה חולה אנוש ממש. הבעל שם טוב אהב אותו אהבת נפש, הוא לא יכל לתת לו למות. אז הוא לקח את החברים ועלו על כרכרה ונסו לתוך היער, והגיעו לתוך היער ומצאו שם עץ מסוים, ולקחו נר שעשוי כולו משעבה, וביקש הבעל שם טוב לשים את הנר ולהדביק אותו על אותו עץ מסוים בנקודה מסוימת, והדליקו את הנר. ואז הבעל שם טוב אמר, יש לי מאמר ללמד, ואמר איזה מאמר ארוך מאוד, וכיוון כוונות באותו מאמר, וכשסיים את המאמר נכבה הנר, וכשנכבה הנר נרפא הילד. פלא גדול. סיפר רבי ישראל מרוז'ין ואמר, סבא רבא שלי רבי ישראל מרוז'ין היה בן של רבי שלום שכנה, שהיה בן של הרבי אברהם המלאך, שהיה בן של המגד ממזריץ', שהיה תלמידו הקרוב של הבעל שם טוב.
המגיד ממזריץ' היה באותה התכנסות עם הנר והעץ והמאמר, וקרה מקרה וגם הוא פגש בילד אחד שהיה חולה אנוש, והלך ליער ומצא את העץ וציווה להדליק את הנר בנקודה הנכונה, ואמר, אני לא יודע להגיד את המאמר שאמר הבעל שם טוב, אבל אני אזכיר את הבעל שם טוב, והזכיר את הבעל שם טוב כמה וכמה פעמים, עד שנכבה הנר ונרפא הילד. עברו עוד כמה שנים. והגיע רבי משה לייב מססוב, ססובר הקדוש. והיה שם איזה ילד אחד שהיה חולה אנוש, הוא אוהב אותו מאוד. והושיב את החברים ואמר להם, תקשיבו, אני לא יודע איפה העץ נמצא. וגם אם הייתי יודע איפה העץ נמצא, אני לא יודע איפה שמים בדיוק את הנר, באיזה נקודה מצמידים אותו. וגם אם הייתי יודע להצמיד את הנר לעץ, אני בטח שלא יודע את המאמר. אבל אני אספר לכם סיפור על הבעל שם טוב, שהיה לו ילד חולה אנוש, והוא הלך אל היער וסיפר את כל המעשייה הזאת, וכשהוא סיים לספר את המעשייה, הילד נרפא. פלא גדול. אנחנו רגילים להגיד שיש ירידת הדורות, יש השתבחות הדורות, הדברים הולכים ומשתבחים. הבעל שם טוב היה צריך לספר מאמר של 5 או 6 שעות, כשרבי משה לייב מססוב סיפר את הסיפור ופעל את הפעולה. השלווה אומרת, תעשה מה שאתה יכול היום עם הכוחות שלך. אל תנסה להיות מישהו שאתה לא. תאמין במי שאתה כן, ותגלה פלאי פלאות. הסודות הנסתרים גנוזים במה שיש, לא במה שאין. תאמין במצב שלך, תאמין בסיטואציה שלך. תאמין בהשתלשלות שלך לעולם, ומשם תגיע הריפוי שלך, התיקון שלך, היכולת שלך לגעת בנקודה. יש לנו את התפילה העמוקה הזאת, לקבל את הכוח הזה של הבעל שם טוב הקדוש, והזיהוי של העץ, והנר של השעווה, והמאמרים הנפלאים. מתוך המקומות הכי פשוטים שיש לנו, לפעמים רק לקום בבוקר וריחוץ על השעון שישתוק. כי גם את זה לפעמים אנחנו יכולים לעשות. אתה אומר, טוב, אין לי כוח גם לספר את הסיפור, אבל יש לי כוח רק לחבות את השעון של הטלפון. ויש לי כוח אפילו לא להדליק אותו מראש. עוד יותר טוב, אם אתה יכול. אשרי מי שזוכה לקום יקיצה טבעית. ומתוך השלווה הזאת יהיה לנו דרך נכונה לפי שורש נשמתנו. כל אחד ועניינו, כל אחד ואישיותו, כל אחד ודרכו. Yeah.
הרב, סליחה.